תרגום נוטריוני מאנגלית לעברית או מעברית לאנגלית. על כך אדבר היום. שמי מיכאל דקר ואני נוטריון. אני בעצם יודע רק שתי שפות לצערי על בוריין, ואלו השפות העברית והאנגלית. ולכן אני בעצם יכול לספק בצורה מלאה שירותי תרגום מלאים רק בשפות האלה. אנחנו מספקים שירותי תרגום נוטריונים גם בשפות אחרות, אבל כאשר מדובר בשפות אחרות, אני לא מאשר את התרגום עצמו, אני רק מאמת תציר של מתרגם, בגלל שלצערי אני פשוט לא מכיר את השפות האלה. ולכן, אישור התרגום עצמו על ידי נוטריון אני יכול לעשות מעברית לאנגלית ומאנגלית לעברית, ואני גם יכול לעשות ברמה, לדעתי, מאוד מאוד טובה. אני יושב בירושלים ויש גם סניף בתל אביב, ואני בעצם מאשר תרגומים נוטריונים על כל מיני מסמכים, החל מהסכמים ארוכים ומורכבים ופסיקות של בתי משפט מחול שצריך לתרגם נוטריונית כדי לאכוף אותם פה בארץ, ומסמכים קצרים יותר כמו רישיונות נהיגה ודיפלומות של אנשים שהוציאו דיפלומות בחול וצריכים לתרגם אותם לעברית פה בארץ. וכן, גם ההפך, אני מספק תרגומים מעברית לאנגלית של כל אותם מסמכים. אז אם יש לכם צורך בתרגום נוטריוני לאנגלית או תרגום לאנגלית מעברית או לתרגום נוטריוני לעברית מאנגלית, אז אנחנו נשמח לספק לכם את השירות הזה, ואתם מוזמנים לפנות אלינו ונענה על כל שאלה שלכם. תודה רבה על זמנכם.